אתם שומעים אותי? מצוין. הכל בסדר? יופי. אז אני אדבר על מחלות אוטואימוניות בהיריון. אני קצת אסכם שמה שפרופסור קרפ הרחיב, באמת, ומה שאני בעצם באה לומר, זה באה לעודד אתכם, שפוריותם של רוב הנשים הלוקות במחלה אוטואימונית תקינה. אין שום בעיה להיכנס להיריון לרוב הנשים. אז כמו שדיברנו הרבה על אפלה קודם, באמת יש קשר ישיר בנוכחות נוגדנים עצמיים או מחלה אוטואימונית פעילה. נוגדנים עצמיים, אז דיברנו בעריכות על אפלה, ואנחנו אומרים שאין בעיה להיכנס להיריון, אבל בעיה להחזיק ההיריון עם אפלה, אני אפרט על זה בהמשך. יש גם מחלה אוטואימונית, כל מחלה אוטואימונית, כולל מיוזיטיס, כולל FMF, כולל בכצ'ט, כולל לופוס, כל דבר. אם היא לא מאוזנת, כן? יהיה בעיה גם לפעמים להיכנס להיריון, וגם להחזיק את ההיריון. בפרט זה, אם יש מערכת פגיעה בכליות, בלב, בריאות, אז זה קצת יהיה יותר בעייתי, אבל זה אפשרי. אז כמו שאמרתי, הבעיה אינה פוריות, אלא יכולת לשמר על ההיריון, וזה בשליש הראשון, יש לנו בהרחבה, פרופסור קאפ בעצם דיבר על תסמונת הנוגדנים האנטיפוספוליפידיים, שמפריעה להשרשה של ההיריון, וחולת ההירואידיטיס, מה הכוונה? הפרעות בבלוטת התריס. אבל גם זה, עם טיפול מתאים, ניתן להתגבר על זה. וגם בשליש הבא, יהיה יכול להיות בעיה, בגלל שוב הפלות או חוסר איזון של מחלות אוטואימוניות פעילות, ולא משנה איזה מחלה. אוקיי, מה שכן, בעשור האחרון חלה התקדמות רבה ביכולת לשפר ולשמר פוריות של חולות במחלות אוטואימוניות. יש גם טיפולים שמגנים על השחלה ומשמרים את התפקוד. אפשר, כמו שפרופסור קרפ, להקפיא ממש רקמה של שחלה או ביציות, כדי להראות במועד שמתאים לחולות או מתי שהן יכולות בעצם מבחינה רפואית ואישית. אז באופן כללי זה גורף לכל האנשים עם מחלות אוטואימוניות. אז חייבים לתכנן. אני בקליניקה מאוד, אני מתכננת עם אנשים, גם נשים שהן לא מספרות לי שהן רוצות להיכנס להיריון. אם אני רואה שהן בגיל הפוריות, אני אומרת להן, אתן רוצות להיות בהיריון, כי יש פה חשיבות רבה לטיפול הראשון שאני אתן להן. לדוגמה, מתוטרקסט, שהוא מה שנקרא טרטוגני, זאת אומרת, הוא מזיק לעובר. זאת אומרת שיכול להיות שאם יגידו שהיא מתכננת הריון, או שהיא רוצה בשנתיים, שלוש הקרובים, אפילו חושבת על זה, יכול להיות שזו תרופה שאני לא אתחילה, כי אני צריכה להפסיק אותה חצי שנה לפני הכניסה להיריון. אז מאוד חשוב לתכנן ולתאם ציפיות, ולדעת לאן הדברים הולכים, אוקיי? מי שנמצאת בהיריון או שמתכננת הריון, היא במעקב אצלי כל שלושה חודשים. מי שנכנסת להיריון, אז היא צריכה להיות במעקב אצלי או פיזי או פרונטלי או טלפוני פעם בחודש. ההמלצה הגורפת של כל המחלות האוטואימוניות שהן יהיו מאוזנות, כלומר לא פעילות או בפעילות נמוכה או בכלל ברמיסיה, רמיסיה זה באמת שהן לא פעילות, לפחות חצי שנה. יש מצבים שיש תקופה, בעצם צריך הפוגה ממושכת, כמו אירוע מוחי, אירוע לבבי, אנחנו מעדיפים שזה יהיה שנה. עכשיו, הרבה פעמים כדי לשמור על הפוגה במשך ההיריון, אז אנחנו צריכים לקבל טיפול תרופתי, ויש טיפולים תרופתיים שמתאימים ובטוחים בהיריון, וגם תורמים להיריון בריא, ויש כאלה שאנחנו נצטרך להחליף. אוקיי, אז קודם כל, האם יש לי מחלה אוטואימונית, האם המחלה האוטואימונית יכולה לעבור מהאם לעובר, לילוד? אז באופן גורף לא, אבל תכף ניכנס מתי אולי כן. מחלות אוטואימונית זה לא מחלות גנטיות, כן? זה לא איזשהו גן אחד, כמו למשל מה שאנחנו בודקים בטייזקס, אם אתם יודעים, בכניסה להיריון, או מחלה של גן אחד. הם אוסף של גנים שבמהלך החיים, או שהוא מראש לא היו תקינים, או שהם עוברים איזשהו שינוי, מוטציה למהלך החיים, ואז נוצרת, ואז, אתם לא רואים את המצגת? לא. מישהו לא רואה את המצגת? לא.
אתם לא רואים אותה? לא. אני מצגת שלמה. שנייה, סליחה. את מדברת כל כך מותאם לטקסט הזה, בסדר גמור. אז שנייה. מדברת פלוינטלי, זה בסדר. עכשיו זה בסדר. כל כך מעניין שזה לא. כן. אתם רואים? אבל לא בפורמט של מצגת, אז תפתחי את זה במצגת. רגע, עד עכשיו הייתי בפורמט של מצגת. שנייה, סליחה. View, slideshow, עכשיו? עכשיו אתם רואים את זה? כן, מעולה, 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 תודה, סליחה. אז רק שתדעו שזה מההתחלה, ואחר כך זה הייתה מצגת, אוקיי. אז מה שדיברתי עם המחלה האוטואימונית יכולה לעבור מהאם לעובר. אז מה שאמרתי שזה בעצם לא מחלה של גן אחד, אלא אוסף של באמת בעיות או מוטציות גנטיות, או שאנחנו רוכשים במהלך החיים, יחד עם דברים שנולדנו איתם, אבל מספר גנים או נטייה, כמו למשל סוכרת, אסמה, אלרגיה, ואז נוצרת המחלה האוטואימונית. ולכן ילדים בדרך כלל או עוברים לא יוולדו עם מחלה האוטואימונית. מתי? זה אמרתי גורף, אבל מתי זה לא מתקיים? יש כמה דברים. יש חולים עם עם זאבת ותסמונת שיוגרן שיש להם נוגדן אחד שהוא באמת מעצבן והוא נקרא אנטירו. אנטירו בעצם אני קוראת לו רע, אבל לא, מי ששומע אותנו ויש לה אנטירו, אפשר להתגבר על זה. מה הכוונה להתגבר על זה? אנחנו יכולים לתת פלקווניל כבר מתחילת ההיריון ואפילו לפני, ואז אנחנו מקטינים את הסיכוי, כן, שזה גם לא סיכוי גבוה, מ2% ל-0.2%. זאת אומרת, יכולים לקרות. או שהילד נולד עם פריחה כזאת, כמו שאתם רואים, וירידה בספירת התסיות בדם, שיכול להיות לו נטייה לדמם, אבל בדרך כלל זה לא קורה, בדרך כלל זה מאוד מתון, ותוך 6 שבועות זה עובר. או שזה הסיבוך היותר משמעותי, שבשבוע ה-16 מתפתחת מערכת ההולכה של הלב. מה זאת מערכת ההולכה? מערכת ההולכה זה מערכת שהיא בעצם קובעת את קצב הלב, והיא תורמת להתפתחות של הלב. אז באנשים שיש להם אנטירות, בנשים, כן? אז אנחנו גם נותנים פלקוני למניעה, אבל גם אנחנו עושים סדרה של מעקבים של אקו לב, שזה אולטרסאונד לב עוברי, בין השבועות 18 עד 24, 26, תלוי בהנחיות, באיזה הנחיות, ואנחנו רואים כל שבוע עד שבועיים אנחנו עושים להם אקו לב, ואנחנו מסתכלים גם על הקצב של הלב, וגם על מבנה של הלב. אם אנחנו רואים שמשהו לא בסדר, כן? אנחנו בזמן הזה נותנים סטרואידים, והרבה פעמים אנחנו מצליחים למנוע או להפוך את מה שנקרא את הקערה על פיה, ולגרום לזה שיהיה לנו קצב לב תקין ולמנוע את ההפרעה. אבל שוב, אנחנו נצטרך להוריד את הסיכוי שהוא גם לא גבוה, כן? אבל עדיין סיכון, עם תרופה שנקראת פלקוויניל. אז כמו שאמרתי, צריך להתכנן מראש. החולות צריכות לבצע בדיקת דם, לבחון נוגדנים עצמיים. עכשיו, זה לא כל האימהות כמובן, אבל מי שיש להם מחלה אוטואימונית, דוגמת רומטואיד ארתריטיס, שיוגרן, לופוס, יכול להיות בשכיחות יחסית גבוהה את הנוגדנים האלה, ואם הן מתכננות הריון, זה לא התפקיד שלכם, אבל הן צריכות, צריך לבקש מהרופא שיעשה את זה, ורופא טוב, ראומטולוג, כמובן שעושה את זה. בסדר? ובאמת, אם לא, נאחר באבחון, אז כן יכול להיות פגיעה קבועה, והילד יצטרך קוצב, ויהיה פריחה ותסיעות, ואפשר למנוע את זה, וביחסית מאוד בקלות, וגם אם זה קורה ואנחנו מאבחנים את זה, אנחנו נותנים סטרואידים וגם מורידים את הסיכוי. עכשיו, כמו שאמרנו או שאתם יודעים, בדרך כלל מעקב אחרי נשים בהיריון, הוא לא צריך להתמקד רק בגניקולוגיה, צריך להיות מרפאת אם ועובר, שמשלבת בתוכה הריון בסיכון, בריאות העובר והילד, וכמובן ראומטולוג שהם יוכלו להתייעץ איתו. בסדר? כמו שאמרתי, אני בדרך כלל משתדלת לדבר פעם בחודש עם חולה שלי שהיא בהיריון. אוקיי, עכשיו, חוץ מזה שהיא יכולה לפגוע בעובר והפלות,
שזה לא נעים לאישה, אבל בדרך כלל לא מסכן אותה, היא כן, מחלות ההורמונות יכולות לסכן את ההיריון ואת האישה, למה? היא יכולה לגרום לרעי מלט הריון, פרה-אקלמפסיה, כל העניין הזה של נוגדני אפלה ולופוס, ויתר לחץ דם ריאתי, ומישהו שמקבל פרדיזון, ובתוצאה מזה יש לו השמנה וכו', יכול לגרום לרעי מלט הריון, שזה מצב שיש עליית לחץ דם מסוכנת, עם ירידה בזרימת הדם לשיליה, שזה מה שמספק דם לתינוק, ואז מה שקורה זה שמתפתח לחץ דם גבוה ומצוקת ילוד שמסכן גם את האם, מבחינה הזאת שיכולה אפילו לפרקס, וגם את הילוד. אבל שוב, אנחנו צריכים לתכנן מראש, אנחנו מודדים לחצי דם, מודדים חלבון בשתן, ומתכננים ואפילו מטפלים כשזה קורה. כדי למנוע את זה, הרבה פעמים חולות אפלה או חולות שיש להן רעלת הריון מקבלות, או שהיה להן רעלת הריון, מקבלות אספירין וקלקסן, שזה שניהם נוגדי קרישה, שיכולים למנוע את העניין הזה. ברגע שמוצאים את העניין הזה, אז אנחנו מטפלים במגנזיום ובילוד מוקדם, אבל גם לזה יש פתרון, אוקיי? כמו שאמרתי, כניסה להיריון במועד המתאים ומעקב קפדני, אוטואימוני ומילדותי, מעלים דרמטית הסיכוי להשלמת ההיריון בהצלחה. בסדר? אז מה ההמלצות לאורך החיים בהיריון עם דלקות מפרקים, דלקות אוטואימוניות וכו'? אז זה בעצם כמו כל אישה. דברים שאני לא מגלה לכם את אמריקה, כן? הקפדה על תזונה בריאה, הקפדה על צבירת משקל בהתאם לשלב ההיריון, הימנעות מעישון סיגריות ושתיית אלכוהול, פעילות גופנית. עכשיו, ביחס לפעילות גופנית, אז זה אותו דבר. גם מי שיש לה מחלה אוטואימונית ועסקה לפני זה בפעילות גופנית, אז יכולה להמשיך לפעמים בעצימות קצת יותר נמוכה. מי שלא יתחיל כבר בהיריון, למעט הליכות ותזוזות, עדיף לא לשכב כל היום במיטה כמובן. ומה שמאוד חשוב זה דלקת חניכיים. מאוד חשוב לשמור על הפה ולטפל בפה לפני הכניסה בהיריון. הוכחו מספר מחקרים בין מחלות חניכיים לבכלל התפתחות של דלקת מפרקים, רומטואיד ארטריטיס, והם יכולים גם להחמיר מחלות אוטואימונית כשיש החמרה של דלקות חניכיים. ולכן עדיף לטפל בפה לפני הכניסה להיריון. אוקיי, אז מה אנחנו יכולים לתת, איזה תרופות ניתן ליטול בביטחה בתקופת ההיריון? אז אנחנו מאוד מקפידים, פעם היה דירוג של A, B, C, D ו-X מבחינת מה אפשר לתת ומה לא. היום זה קצת פחות, ירדו מהדירוג הזה, והולכים זאת אומרת, בטוח, סיכון קל על בינוני ואסור. זה פחות או יותר מה שאנחנו היום מנסחים בהקשר של תרופות בהיריון. מאוד חשוב לדעת אם התרופות חודרות שליה, ואם חודרות שליה, אם הן מזיקות לעובר או לא, או יכולות להגן על עצמם, כמו שדיברנו, פלקונין. אז לגבי סטרואידים, מותר, אבל במינון נמוך עד בינוני, זאת אומרת, עד 20 מיליגרם. מעל 20 מיליגרם ראו שאם אין ברירה, אז אין ברירה, אבל מעל 20 מיליגרם סטטיסטיק ראו שנשים בעצם מקבלות או יולדות ילד עם משקל נמוך יותר, אבל זהו בגלל, וגם חושפים את האם לסכרת. פלקווניל מותר ורצוי גם. תכשירים כימיים שאם יש מחלה אוטואימונית בהילוך גבוה יותר, אז אימורן וציקלוספורין מותרים בהיריון. כמובן, תרופות לאיזון בלוטת על המגן, ניוטירוקס, אלטרוקסין, תרופה לטיפול באורטיקריה כרונית, אם יש גרד, לפעמים יש מחלות אוטואימונית שיש גרד, למשל, לורסטין, איסטמין, אריוס, טלפסט, מותר, ונוגדי קרישה, אספירין וקלקסן בלבד, אוקיי? יש היום המון נוגדי קרישה, ובאופנה, כרגע, אספירין וקלקסן, ואסור לקחת קומדין בהיריון, ואם יש חולות אפלה שצריכות להיכנס להיריון, אנחנו מעבירים אותם לאספירין וקלקסן, אוקיי? אוקיי. תכשירים כימיים מסוג מתוטרקסט,
סלספט או ציקלופוספמיד אינם מאושרים לשימוש במהלך ההיריון, מתוטרקסט עושה מומים והפלות, זו תרופה שאנחנו נותנים בכלל להפלות, וסלספט זו תרופה שהיא מאוד מבורכת בעיניי, אבל בהיריון הוכיחו ש-20% מהעוברים מימומים ולא כדאי לקחת אותה, ציקלופוספמיד זה ממש לא כדאי, היא מה שנקרא טרטוגנית, וכמו שאמרתי, קומדין, אנחנו נחליף לאספירין וקלקסן. עכשיו, מה לגבי טיפולים ביולוגיים? אז באמת, מה שאנחנו פעם היינו באמת עם הגבלה בכל הטיפולים הביולוגיים, היום אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לתת רק את הסוג של האנטי-TNF, וגם, יש טיפול ביולוגי הרי זה נוגדן. נוגדן בדרך כלל עובר שיליה. מערכת החיסון של הילוד מתפתחת בסביב שבוע 20 עד 22. ולכן, כל מה שהוא נוגדן, כן? למשל, אומירה, רמסימה, או רמיקייד, סימפוני, כל התרופות האלה, מומלץ להפסיק עד שבוע 22. כי בשבוע 22 מתפתחת מערכת החיסון של הילד, ואנחנו לא רוצים לפגוע בה. הדבר השני זה אנברל, או אנטנרספט, שזה איזשהו קולטן לנוגדן הזה. הוא פחות עובר שליה, ולכן מותר לתת אותו עד שבוע 32 להיריון. והדבר הבא, אמרתי שיש את התרופה שנקראת סינזיה, שאני קוראת לה, בעיניי מכניסה להיריון, כי נתתי, בגלל תכנון מוקדם, נתנו להרבה חולות, בעיקר רומטואיד ארטריטיס או פסוריאטית את התרופה הזאת, זה הוריד להם את הדלקת, הם יכלו להיכנס להיריון, ועם התרופה הזאת אפשר להיכנס להיריון ולהמשיך את התרופה הזו גם בהנקה וגם עד סוף חודש תשיעי ופשוט להמשיך איתה. ולמה זה? כי זה נוגדן שהוא משוייך לאיזושהי מולקולה מאוד גדולה. כשיש מולקולה גדולה היא לא עוברת שיליה. אז בעצם הילד לא מקבל את התרופה הזאת ולא נחשף אליה גם בהיריון וגם בהנקה. וזאת תרופה שנקראת סימזיה. עכשיו, מה לגבי דלקת מפרקים ומהלך הלידה? אז ככלל, נשים עם דלקת מפרקים שגרונתית, או בכלל, נוטות ללדת יותר בניתוח קיסרי, גם כי הרופאים חוששים והם רוצים לתכנן גם. לא תמיד זה מוצדק, בעיקר אולי זה מוצדק שיש נשים עם מחלה פעילה, שהם לא רוצים שיעלה קצב הלב ולחץ דם בזמן הלידה. אז פי שתיים יש סיכוי ללדת בניתוח קיסרי בחולות עם מחלות רומטואיד ארטריטיס, אבל כנראה גם מחלות אוטואימוניות. עכשיו, בגדול, אין התוויית נגד ללידה וגינלית רגילה לאישה בהיריון עם דלקת מפרקים, ובעצם, כמו שאמרתי, העלייה בלחץ דם, הדופק, זה יכול להיות שזה מסכן. אבל יש מחלה שנקראת סקלרודרמה, שהיא גם לא פוגעת בפריון, אבל לפעמים ההיריון איתה הוא מאוד מאוד קשה, שיש בעיה בריפוי פצע. זה נקרא סקלרודרמה, המחלה הזאת, ואז עדיף לא לעשות את החתך הניתוחי, אלא עדיף ללדת לידה וגינלית ורגילה. עכשיו, מה שקורה זה שהרבה פעמים במחלות אוטואימונית, והדבר שהכי נחקר, זה רומטואיד ארטריטיס, יש איזושהי הגנה של הגוף בעצם מהעובר. כי תחשבו, עובר זה איזושהי רקמה זרה שפולשת לתוך הגוף שלנו, נכון? היא לא מוקבת רק מהגנטיקה שלנו, גם מהגנטיקה של האב, זאת אומרת, יש 50% שזה לא שלנו. איך בעצם אנחנו לא תוקפים את העובר שלנו? זה רקמה זרה. אז באופן כללי, מערכת החיסון היא יורדת. בהיריון, בגלל זה כל כך מפחדים מזיומים במהלך ההיריון, כי היכולת שלנו להגן, המערכת החיסונית היא לא כתמול שלשום, היא יותר נמוכה, ולמחלות אוטואימוניות זה טוב, כשמערכת, כל התרופות הרי מחלישות את המערכת, אז אם יש משהו טבעי שזה הריון, אז בדרך כלל, לא תמיד כמובן, אבל בדרך כלל, בטרימסטר השני והשלישי, יש ירידה באוטואימוניות, כאילו פחות כואבים המפרקים, יותר מרגישים טוב בזמן ההיריון. ולכן גם נורא, נורא טוב לנו עם זה שאנחנו לא יכולים, מבחינתנו הרופאים, אנחנו לא יכולים לתת הרבה תרופות.
כי אי אפשר לתת בהיריון הרבה תרופות, אז זה דווקא מסתדר לנו עם העניין הזה של בעצם הירידה בחיסוניות בהיריון. אבל מה שקורה זה בזמן, אחרי שאנחנו יולדים, עם כל הסטרס שגם מחמיר את המחלות ההורמונליות, והלחץ, והחרדה, ולפעמים הדיכאון, וזה שהגוף חוזר לעצמו, בעצם מבחינת המערכת החיסון, יש ממש ריבאונד, מה הכוונה? חוזרת המחלה האוטואימונית ובגדול, לא תמיד כמובן, כן? ובגדול, ולפעמים, או הרבה פעמים יצא לטפל בנשים שהמחלה האוטואימונית פשוט התפרצה להם אחרי לידה. ויש פה, הראיתי מחקר מ-2008, שראה ש-40% מהנשים עם דלקת מפרגים שקרונית, היה להם איזושהי החמרה, התלקחות קשה לאחר הלידה. עכשיו, רק 3.8 הייתה קשה, אבל 32.7 חוו התלקחות מתונה. ומה אנחנו צריכים לחשוב? אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מתכננים את זה ובעצם מונעים את זה. האם נשאיר את החולה על איזושהי תרופה, למשל פלקוניל במשך היריון, גם אם היא לא חווה סימפטומים, או שנתחיל בטרימסטר האחרון פלקוניל, או שמיד אחרי הלידה נתחיל פלקוניל, סתם אני אומרת פלקוניל, אם היא יכול להיות כל דבר אחר. כמו שאמרתי, גורמים שונים נקשרו לזה שהמערכת החיסון חוזרת לעצמה, אבל גם שינויים הורמונליים, ירידה ברמת הסטרואידים הלא דלקתיים בגוף, גורמת לזה שתהיה התלקחות אחרי לידה. אז עכשיו אני אדבר ספציפית על כמה מחלות. המחלה הראשונה זה דלקת מפרקים שיקורית, כי היא הכי שכיחה. כמובן, אני לא צריכה להגיד לכם, זה קשיחות במפרקים, כאבי שרירים, ולעיתים נפיחות בפרקי כף היד וכו'. יש הרבה דלקות, הרבה תרופות, כאשר מתוטרקסט באמת זה תרופת הדגל, וכמובן, כמו שאמרתי, היא אסורה בהיריון, והיא אסורה חצי שנה לפני הכניסה להיריון. היום קצת מקצרים את זה, אבל אני לא אוהבת לקצר את זה. עוד דברים שאנחנו נותנים זה NSAIDs, שתכף נדבר עליהם, שזה כל האתו... נרקוקסיה, איבופרופן, ברקסין, כל הדברים האלה, סטרואידים, הידרוקסיכלורוקוין שזה הפלקוניל, ומעקבי TNF-אלפא. היום יש לנו עוד תרופות, כמו הג'קים וה-IL-6, כל הדברים האלה, והקטמרה, אבל אנחנו, הן לא בטוחות לשימוש בהיריון עדיין. אז כמו שאמרנו, תרופות מקבוצות נוגדי הדלקת שאינם סטרואידים, כמו אטופן, נרקוקסיה, ברקסין, נורופן וגן, הן לא מומלצות ככלל במהלך הריון, הן יכולות להשפיע על התכווצות הרחם ואפילו לעשות הפלות. אפשר כדור אחד או שניים עד שבוע 24 עד 32, אחרי שבוע 32 אסור, כי זה יכול לגרום בעצם למום לב בילוד, היא גורמת לסגירת כלי הדם העוברי, המוליך דם מעורק הריאה, להביא לעורקים. טיפול בסטרואידים אמרנו, עד 20 מיליגרם זה בטוח, מעל 20 מיליגרם זה גורם לילדים שהם סליחה, במשקלים נמוכים, טיפול במטרוטרקסט כמובן אסור, וכמו שאמרתי, בקרב חולות רבות עם דלקת מפרקים שגרונית, נצפה שיפור בסימפטומי מהלך ההיריון. אבל במרבית המקרים המחלה חוזרת מספר חודשים לאחר הלידה, ולפעמים בעוצמה די גדולה. ללופוס, אוקיי? אז כמובן שמחלה אוטואימונית שכל אחד היא משפיעה אחרת, פריחה, כאבי מפרקים, כליות, ריאות, רגישות לאור, דלקת בקרום הפלאורה, כאבים בנשימה עמוקה, דלקת בקרום הלב עם נוזל, אנמיה, מה שנקרא טרומבוציטופניה, ירידה במספר התסיות והקרישה, ועוד ועוד ועוד. באמת מחלה שמפתיעה. אבל חשוב לציין שהפוריות לא נפגעת במחלת הזאבת, אבל שיעור ההפלות הוא גבוה. ולמה שיעור ההפלות הוא גבוה? בגלל הנוגדנים לאפלה, ובגלל שיש דלקת בגוף שמקשה בכלל על ההיריון, כן? כמו שאמרתי, יש גם את הנוגדן הנחמד שנקרא אנטירו, והוא יכול לגרום לפריחה בילוד וירידה בתסיות, ולא עלינו להפרעה בקצף הלב, בעיה בפעילות החשמלית. ולכן, אנחנו צריכים להיערך.
להערך לזה, ואנחנו יכולים לעשות את זה. לשליטה על המחלה, כן, ולהוריד את הסיכוי לדלקת בלב ולילוד עם לופוס, אנחנו נותנים פלקוויניל. לאנטיפוספוליפיד, לאפלה ולקרשיות יתר, אנחנו נותנים אספירין או אפרין או קלקסן, כן? ואנחנו צריכים לעשות מעקבים תכופים. וכמובן, הריון בלופוס זה הריון בסיכון. מה שכן, בדרך כלל, אחרי הריון, בהיריון לפעמים זה יורד, אבל 20% אחרי הריון יהיה איזושהי התלקחות. הסיכון הוא בעיקר, לרעל את הריון, שזה סביב 70%, והתלקחות חריפה אפילו סביב 80%. אבל שוב, זה בנשים שהן לא מטופלות. בנשים מטופלות זה יורד דרמטי למתחת ל-10%. בסדר? אימורן או הזת יופרין, זה דבר שאנחנו כן יכולים להוסיף לאספירין, לסטרואידים, לנוגדי קרישה בהיריון. כן. טיפול בסטרואידים, כמו שאמרתי, מעל 20 מיליגרם, יכול להיות שמגביר מעט הסיכון לירידה מוקדמת של מי שפיר, לידה מוקדמת, ומשקלים דווקא נמוכים, אלא אם כן יש סכרת. ובשנים האחרונות היכולת עלתה מאוד, ואנחנו ממש יכולים להביא את היכולות לופוס גם עם הנוגדנים אפלה ברמות הכי גבוהות והכל, יחד עם תכנון מוקדם ותרופות, להריונות תקינים. קצת מילה על דלקת מפרקים פסוריאטית וספונדילואטרופתיות וכולי. העדויות לגבי השפעת ההיריון על מחלה סותרות. חלק מהמחקרים מצביעים על כך שהיריון לא משפיע באופן מובהק על פעילות המחלה, וחלק מתארים החמרה. יש מחקר בשוויץ שהצביע על החמרה בקרב חולות בדלקת חוליות מקשחת. אנקילוזינג ספונדליטיס מאוד כואב להם בשליש השני להיריון, אבל שוב, העיקרון הוא, וזה עיקרון גורף לגבי כל החולים המחלות האוטואימונית, ואני יודעת שהחסרתי, אבל אלה האחוזים הגבוהים בהרצאה של חצי שעה, שבקרב חולות אלה, נכון הכלל, לפיו המחלה צריכה להיות מאוזנת לפני הכניסה להיריון. תודה רבה.